טוב, הנה זה סדק בג'קוזי, שימו לב, ממש סדק רציני בתחתית הישיבה. הנה החתיכה שנשברה, פשוט נדביקו פוקסי פה, נשחיז, נלטש ויראה חדש. ממש, שימו לב. זה המילוי של השפכטל באמבטיה, שימו לב איזה יופי, איזה גימור, איזה חלק. מה שנשאר זה לצבוע. שימו לב, לא שמים לב שתוקם. אתם זוכרים שהתיקון היה שם בכיסא? בוא נקריב. כמעט לא שמים לב, נראה מצוין. כמו חדש. שימו לב, לא שמים לב שתוקם. אולי טיפה שמים לב, אבל זה לא משמעותי. 90%. יפה.